ערב טוב, שמי טל קרויטורו, אני מנכ"ל קליניקות מומחים בשיטת EMDR, והוובינר היום יעסוק ב-EMDR בספורט, ואיך ניתן להשתמש בטיפול פסיכולוגי ממוקד לשיפור הישגים, גם בקרב ספורטאים מקצוענים, אבל גם בקשר, בכל מה שקשור לספורטאים חובבים. אני אתן קצת רקע על EMDR ואיך הגעתי אליה, כי החיבור בינה לבין ספורט איננו טריוויאלי. לפני מספר שנים, כשהייתי מטפלת פרטית, הגיעה אליי מטופלת במצב קטסטרופלי. אני מבקשת לא להיבהל, זה התקשר בסופו של דבר לספורט. אני פשוט רוצה להסביר איך ייתכן שטיפול שבמקור פותח לטיפול בטראומה כל כך רלוונטי לשיפור הישגים בספורט, ואני חושבת שהרקע רלוונטי. כך שלפני מספר שנים הגעתי במסגרת היותי מטפלת פרטית, הגיעה אליי מטופלת במצב קטסטרופלי, זאת הייתה מטופלת צעירה דתייה שיצאה להיפגש עם בחור במסגרת בדיקה של אפשרות לשידוך, והוא תקף אותה מינית. היא לא רצתה לספר לאף אחד, כי זה יפגע בסיכוי שלה להינשא לשידוך אחר, והיא גם סירבה לקחת תרופות מאותה סיבה. ולא כל כך ידעתי מה לעשות, כי בדרך כלל כשאנשים הגיעו אליי במצב כל כך אקוטי, הייתי נעזרת גם בשילוב תרופות פסיכיאטריות שרופא היה נותן כדי להקל בזמן תחילת העבודה, והיא סירבה לכך. התייעצתי עם המדריכה שלי אז, והיא אמרה לי שאם כך אין ברירה, צריך פשוט להיות איתה בקבע. הגישה הזאת לא נראתה לי אז ולא נראית לי היום. אם חלילה המצב היה הפוך, ממש לא הייתי רוצה שיסתפקו בלהיות איתי בכאבי, כמו שלא הייתי רוצה שאורתופד יסתפק בלהיות איתי בכאבי, הייתי רוצה שהוא יבדוק מה אפשר לעשות כדי להקל על הכאב. חיפשתי ספרות נוספת, ואז הגעתי לספר שהיה על המדף, שנקרא ללא פרויד, ללא פרוזק, שכתב פסיכיאטר ונוירולוג צרפתי. הספר ציטט מחקר על 80% החלמה מפוסט-טראומה, תוך 3 מפגשים של שעה וחצי. אני בזמנו עבדתי במסגרת פרקטיקום במרפאה של משרד הביטחון עם אנשים עם אלם קרב, ואלם קרב נחשב בהרבה מקומות, אם לא ברובם, כמצב די כרוני, one way ticket, ממש לא 3 מפגשים, גם לא 3 שנים, יותר קרוב ל-30 שנה, וגם אז הקלה מאוד חלקית וסימפטומטית, ממש לא החלמה, כמו שהמחקר מתאר. חיפשתי מחקרים נוספים, וזה אכן מה שהמחקר מראה, ובדיוק הייתה במקרה הרצאה של פסיכולוג ישראלי שהלך ועשה משלחת הומניטרית עם נשים מקונגו, והלכתי להרצאה, והוא היה שם, אני לא זוכרת אם שבועיים או 3, אבל זה סדר הגודל, והוא חזר עם קבצי אקסל ווידאו של לפני ואחרי טיפול ב-EMDR, ואמרתי לעצמי, אומי גוד, אם ככה זה עוזר לנשים מקונגו, אלה שבאים אליי נמצאים במצב הרבה יותר טוב, זה בטוח יעזור גם להם. חלק ניכר ממי שראה את אותה הרצאה אמר, אומי גוד, איזה מזל שלא באים אליי מטופלים מקונגו, ופתר את ההתייחסות לשיטה הזאת. ובעצם צורת המחשבה של אם זה עוזר במצבים כל כך קשים, כל כך מהר, מה זה יכול לעשות למצבים פחות קשים, זה מחשבה שהנחתה אותי בהתנסויות הראשונות, אבל תוך זמן קצר גם התחברתי לספרות הקיימת בחול לנושא של שימוש ב-EMDR לשיפור הישגים בספורט יותר מפותח, ויש מספר מחקרים בנושא. אחד המחקרים האחרונים שראיתי זה מהחודשים האחרונים על שיפור הישגים ברכיבת אופניים מקצוענית באמצעות EMDR. אני אביא גם בהמשך הוובינר דוגמאות קליניות. יש לי הרבה ניסיון גם בשיפור הישגים במרתון לספורטאים חובבים. אז קצת רקע. בגדול אפשר לחלק את הטיפול הפסיכולוגי לשלושה גלים, עם הנחות שונות
מדוע אנחנו סובלים ומה הפתרון ומה משנים בטיפול. השיטה הראשונה שהיא היסטורית יותר, השיטה של פרויד, שהיא למרבה הצער עדיין השיטה הרווחת בישראל, בארצות אחרות זה נחשב ליותר פרה-היסטורי, לא כל כך רלוונטית לתחום הספורט, וגם לתחומים אחרים היא עוזרת בצורה מאוד חלקית. הנחת המוצא זה שבאמצעות מודעות וקשר עם המטפל יחולו השינויים הדרושים. מניסיוני קצת הרבה עבודו עלינו, מודעות רחוקה מלהספיק, וקשר עם המטפל צריך להיות אמצעי ולא מטרה, והרבה פעמים התוצאות של שיטות טיפול של שיחות ארוכות לאורך זמן זה יותר מודעות מאיפה הדברים הגיעו, אבל לדעת מאיפה הדברים הגיעו ממש לא עוזרים להם ללכת. הגל השני מאפיין גם את הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי וגם את האימון האישי. בהנחת המוצא הזה אנחנו ניתן לעזור למודעות וניתן כלים ונשתמש בכל מיני כלים מוטיבציוניים של וויל פאוור, כוח רצון. שמעתי הרצאה של דארין הארדי מדבר על וואי פאוור, רק נמצא לזה משמעות, דטרמינשן, נחישות, אינטגריטי. האם אתה באינטגריטי עם המטרות? אבל יש בעיה גדולה בשינוי שהוא קוגניטיבי בלבד. זה נכון שהתוצאות הן תוצאה בעצם של המעשים שלנו, והמעשים נובעים מהרגשות, והרגשות נובעים מהמחשבות. אבל כל הנחת המוצא שמספיק לשנות מחשבות, יש בה פגם בולט. כי המחשבות בעצם לא קיימות בוואקום, ולא נוצרו יש מאין. וברגע שמשנים רק ברמת המחשבה, ולא ברמת בעצם מה השורש של המחשבה הזאת, בעצם לא משנים את הדיפולט, וצריך כל פעם לשנות מחדש. ולכן הרבה פעמים רואים אנשים שתקופה מסוימת הם מורעלים, ואחרי זה הם פחות מרעלים, ואחרי זה הם נוטשים, ואחרי זה הם מרגישים אשמים, ואחרי זה הם חוזרים עוד קצת, ואחרי זה הם עוזבים עוד קצת. כי לא השתנה שום דבר מהשורש. כל עוד הם עובדים על עצמם בכוח, לשנות את המחשבות, אז רואים שיפור מסוים. ברגע שהדבר הזה מתרופף, כל המבנה הזה מתרופף. ב-EMDR, הנושא של המחשבה, מחשבות שליליות שעוצרות אותנו, הן בעצם לא הבעיה, אלא הסימפטום. סימפטום של אירועים מוקדמים יותר, שיצרו אצלנו את צרבו אצלנו את המחשבה השלילית הזאת על עצמנו או על העולם שסובב אותנו. וברגע שלא מתייחסים לנושא הזה, אז המחשבות פשוט ממשיכות להגיע, כי לא שינינו שום דבר בדיפולט. המחשבה הדיפולטיבית ממשיכה להיות כזו שעוצרת אותנו, והיא ממשיכה כל הזמן להרים לנו להנחתה. אז אני רוצה להציג אלטרנטיבה לשיטות הטיפול המסורתיות. כרגע רוב הטיפול הפסיכולוגי בספורט מגיע מהעולם הקוגניטיבי או מהעולם האימון, כמו שתיארתי קודם לכן, לזהות את המחשבות שעוצרות אותנו ולשנות אותן. אני רוצה להציע חלופה. הנחת המוצא ב-EMDR היא כזו. יש לנו יכולת להתמודד עם דברים שקורים לנו. כמו שאם יש לנו סריטה בגוף, היא הולכת להחלמה. ככה אם קוראים דברים קשים או מעציבים שקורים לנו, המוח יודע להשלים את העיבוד בחלימה, שיחות עם אחרים, ואנחנו בעיקרון הולכים לכיוון של החלמה. אבל לפעמים יש אירועים שהם overwhelming בשבילנו בזמן ההתרחשות. כלומר, הם מציפים, המוח לא מצליח לאבד אותם בזמן אמת, אוקיי, אירוע חריף, אוקיי, זה תפס אותנו בהפתעה, אוקיי, היינו חלשים, אוקיי, היינו חולים. נוצר פער בין האירוע ליכולת שלנו להתמודד. היכולת הייתה יותר נמוכה מכובד האירוע עלינו. המוח לא הצליח להשלים את העיבוד של הזיכרון בזמן אמת, ואז מה שקורה זה שהמוח שומר את הזיכרון הזה לא בצורה מעובדת, אלא בצורה גולמית. עם הרגשות, המחשבות, התחושות והתחושות הגופניות של זמן האירוע.
ברגע שזה נשמר לנו בזיכרון בצורה גולמית, יש לזה שתי השלוחות בולטות. אחת, לא משנה מה קורה לאחר מכן, זה לא משנה את מה שיש בקפסולה ששומרת את החומר בצורה גולמית, כי זה פשוט נשמר במקום נפרד של הזיכרון. אני אתן למשל דוגמת קצה, אדם עם אלם קרב מלבנון יכול להיות בטוח במיליון אחוז שהחזרנו את לבנון, זה לא ישנה את זה שעדיין יש לו אלם קרב. פשוט ידיעה קוגניטיבית לא מספיקה, זה פשוט שמור בנפרד במוח, חומר שנשמר אצלנו בצורה גולמית. ההשלכה השנייה זה שברגע שיש טריגר שמתקשר לזה, בכל אחד מהערוצים, משהו גופני שקשור, משהו רגשי, משהו מחשבתי, משהו של אחד החושים, מראה, קול, ריח, זה יכול לגרום לאותן תחושות לחזור ולהתנגן כמו בזמן אמת. עכשיו, להיות מודע לזה שזה המצב כאמור רחוק מלהספיק. אני אתן משל שמסביר את ההבדלים בין השיטות. המשל הולך במקור כך, אישה שנמצאת ליד נער וכל הזמן מצילה נשים טובעות מהמים. מצילה, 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 מצילה. יום אחד היא קמה והולכת. אומרים לה, לאן את הולכת? מי יציל את הנשים הטובות מהמים? והיא אומרת, אני הולכת לראות מי זורק אותה מהגשר. יש שיטות טיפול שבאמת פחות רלוונטיות לספורט, ונדיר שמשתמשים בהן בספורט, שלאט לאט לידע שזה לא מקרי שיש נשים במים, יש משהו שזורק אותם, כלומר זה לא מקרי שיש לנו סימפטומים בהווה, זה קשור למשהו בעבר, כאמור זה לא מציל אף אחד. יש שיטות טיפול שמנסות לעזור, לזהות כמה שיותר מהר שיש נשים במים ולשפר את סגנונות השחייה. כלומר, ברגע שיש כבר סימפטומים, איך לזהות אותם ולהתגבר עליהם כמה שיותר מהר. הבעיה היא שאם לא מסלקים את הביריון על הגשר, הוא פשוט ממשיך לזרוק את זה, ואז שוב ושוב אנחנו צריכים להתמודד עם אותו דבר, וכל פעם הדיפולט חוזר להיות דיפולט. ב-EMDR אנחנו פשוט מזהים את הבריון שעל הגשר ומעיפים אותו משם. הנמשל הוא שב-EMDR פשוט מזהים את האירועים הרלוונטיים שיצרו את הסימפטומים. מדובר באירועים שמה שקובע זה שברגע ההתרחשות הם הציפו אותנו. כלומר, האירוע היה יותר גדול מהיכולת שלנו להתמודד. ברגע שעוסקים בספורט, הכוונה כמובן לדברים שעוסקים בספורט, עוד מעט אני אביא דוגמאות, אבל למשל זה יכול להיות הסד מסוים או פציעה מסוימת. ברגע שמזהים את האירועים, זה בעצם תוכנית העבודה שלנו, פשוט חוזרים לכל אירוע ונותנים למוח הזדמנות חוזרת להשלים את העיבוד שלו. חוזרים בארבעת הערוצים, ערוץ סנסורי, שזה בדרך כלל מראה, זה יכול להיות לפעמים ריח או קול, ערוץ רגשי, ערוץ קוגניטיבי וערוץ גופני. למשל, במצבים של פציעה, חלק מהזיכרון הגולמי יכול להיות כאב, ולכן לאנשים ייתכן מצב שיהיה להם כאב פיזי, שמקורו פסיכולוגי, שמקורו בזיכרון שלא עובד. בהקשר הזה, אגב, זה קצת רחוק מהנושא, אבל לדעתי זה מאוד מעניין וממחיש. יש כמה מחקרים שעוסקים בטיפול ב-EMDR בפנטום לימב. פנטום לימב זה שמישהו איבד גפה בתאונה או בדרך אחרת, ויש לו פתאום כאבים בחלק גוף שכבר לא נמצא עמו, וכל מיני תרופות ומשככי כאבים למרבה הצער עוזרים בצורה מאוד חלקית, ויש מספר מחקרים שבדקו שברגע שמשלימים את עיבוד הזיכרון של האירוע, שבו באמת היה את התאונה ואת הפציעה הזאת, הכאבים מתפוגגים ואף נעלמים, וזה רלוונטי אגב גם לפציעות ספורט. פשוט חוזרים לזיכרון, נותנים למוח הזדמנות חוזרת להשלים את העיבוד. העיבוד הוא לא באמצעות שיחה שוטפת, כשאנחנו מדברים בשיחה שוטפת, החלק המרכזי שעובד זה המספרה השמאלית, היותר קוגניטיבית, זה לא מספיק לשינוי, הרבה פעמים הבעיה זה לא חוסר ידיעה או מודעות שלנו, אלא הפער בין מה שאנחנו יודעים שאנחנו אמורים להרגיש לבין מה שאנחנו באמת מרגישים. ב-EMDR מוודאים ששתי העונות לוקחות חלק פעיל בתהליך, ופשוט התהליך נראה חלק של עיבוד,
האירוע, בחלק של דיווח, חלק של עיבוד האירוע וחלק של דיווח, ולא שיחה רציפה. העיבוד עצמו מאוד מזכיר מה שהמוח עושה באופן טבעי בשנת חלום. דברים שהמוח צריך לעשות, פרספקטיבות שונות, אספקטיב שונים, עוד פרטים שפתאום שמים אליהם לב באופן טבעי, שעוזרות למוח לעשות את מה שיודע לעשות, להשלים את העיבוד. זה ממש דומה כמו לתקליט, פשוט שמים את המוח על המקום הנכון, ועכשיו הוא משלים את העיבוד. אז אני רוצה לתת כמה דוגמאות של איך אפשר להשתמש ב-EMDR כדי לסייע בתחום הספורט. התחום הראשון, שזה תחום קלאסי של רלוונטי להרבה תחומים, לא רק לספורט, שאנחנו רואים איך מצב, איך בעיות מתחומי חיים מסוימים. הסיבות האלו משפיעות גם על הספורט. כלומר, הראש נמצא במקום אחר, בבעיות בבית, בבעיות עם הילדים, בבעיות עם ההורים, בבעיות עם בן או בת הזוג, בעיות בעבודה, כל מיני סיבות אחרות שמקשות או מעמיסות או מעוררות דיכאון וחרדה, פוגעות בביצוע האופטימלי של הספורט, ואפשר כמובן לסייע בהם באמצעות EMDR. פציעות זה אגב דוגמה קלאסית, הרבה פעמים בעקבות פציעות עשויה להיות אימנות, אפילו לא מודעת למצב מסוים או לדריכה מסוימת, ולמרבה הצער זה מגביר את הסיכוי לפציעות נוספות אם לא מטפלים בזה. פשוט יש איזה סוג של חשש שברגע שמגיעה סיטואציה נוספת שמזכירה את הנסיבות שבהן התרחשה הפציעה הקודמת, יש איזה סוג של הימנעות או איזה תנועה אפילו לא מודעת בניסיון למנוע את זה, וזה יכול להיות תנועה לא אופטימלית שכאמור באופן מצער מגדילה את הסיכוי לפציעה נוספת. וכאמור, לפעמים חלק מהכאבים אחרי פציעות, בדומה לפנטום ליב, זה כאבים שקשורים לזיכרון הטראומטי שעדיין מתנגן, ולא לכאבים ממשיים מבחינה אורגנית. דוגמה נוספת קשורה לכל מה שקשור להפסדים ומשברים אחרים. ברגע שספורטאי מאוד מאוד מושקע בתוצאות של הקבוצה שלו, בתוצאות שלו, הפסד יכול פשוט לחזור ולרדוף אותו, רק ההפסד יכול להיות overwhelming ולחזור ולרדוף אותו, ולא פעם רואים ספורטאים שבעקבות הפסד לא מצליחים לעמוד בעומס הרגשי ופורשים, ולפעמים ממש חבל. ואפשר להשלים עיבוד של הפסד כדי שהוא לא ירדף אותן יותר. ייתכנו גם משברים אחרים, אני אתן דוגמה על מטופל שבא אליי, והוא התאמן למרתון, והוא נשבר באמצע, והוא פחד להשתתף במרוץ, מפחד שהוא יישבר שוב באמצע. וברגע שעבדנו על הזיכרון הזה של לעזוב באמצע, לא רק שהוא סיים את המרתון, או אפילו סיים בין אחד המקומות הראשונים, יש כל מיני משברים שקשורים לספורט, או להפסדים שפשוט רודפים את האדם ומשפיעים לשלילה על המוכנות שלו להמשיך באותו מסלול, ואפשר לסייע ולמנוע הימנעות. כשבאים אליי אנשים שלפני שהם רוצים להשתתף בתחרות, בין אם ספורט מקצועי ובין אם ספורט חובבני, אנחנו לא עובדים רק על זמן האמת, קודם כל צריך לעבוד על הנושא של האדם יראה את עצמו מתאמן כמו שהוא היה רוצה, כי הרבה פעמים יש חסמים פסיכולוגיים בפני אימונים רציפים, קושי לקום בבוקר, תחושה של מה הטעם, אימון שהיה לא מוצלח שיכול להוציא את הרוח מהמפרשים. כלומר, הדבר הראשון שאנחנו עובדים עליו זה באמת הנושא של הדרך, חיזוק משאבים כדי לאפשר את האימונים. לאחר מכן, אחרי שעבדנו על הדברים האלה, יש פרוצדורה ב-EMDR שנקראת חיזוק משאבים. חיזוק משאבים זה משהו שמתאים כמובן לספורטאים לפני תחרויות, אבל גם למוזיקאים לפני הופעות, סטודנטים לפני בחינות, בעבודה, לפני רעיון עבודה, עוד משהו שדורש ביצוע שצריכים להיות במלוא כוחנו כשהוא מתבצע.
זה לא מחליף טיפול בעבר חיזוק משאבים, אבל זה כן עוזר אם יש לנו רק פרק זמן קצר לפני התחרות, או אנחנו רוצים לעשות איזה בוסט נוסף לפני איזה זמן אמת, אז משתמשים בחיזוק משאבים. בחיזוק משאבים באמצעות TMDR, מזהים מקום שבו היה לאדם את המשאב שלו הוא זקוק בזמן התחרות או הביצוע, מתחברים לתחושה הזאת, וברגע שמתחברים אליה, הם מקרינים אותה. יש איזה תהליך של הקרנה של לראות את הסיטואציה הקרובה, תהיה את המשאב הזה איתנו. זה יוצא הרבה יותר חזק מדמיון מודרך, כי כאמור ב-EMDR מוודאים ששתי העונות לוקחות חלק פעיל בתהליך, אז גם החיבור למשאב הרבה יותר חזק וניכר מאשר בחיבור באמצעות שיחה בלבד או באמצעות דמיון מודרך, וגם ההקרנה, לראות את הביצוע המשימה עם אותו משאב, נראה מרגיש הרבה יותר מוחשי ומשמעותי. החיסרון של חיזוק משאבים, אם לא מתבצעת עבודת עבר לפני, עבודת עבר זה לעבוד על אותם אירועים מעבר שהם מהווים בעצם וקטור שלילי שמושך אותנו למטה. זה שזה יוצא דומה קצת לדלת של סינדרלה, כלומר זה נותן איזה בוסט, אבל כמה הבוסט הזה מחזיק תלוי בכמה יש וקטור שלילי שמושך לכיוון ההפוך. ככל שעשינו יותר עבודת עבר והווקטור השלילי שמושך לכיוון ההפוך נמוך יותר, המשאב מלווה את האדם לאורך זמן רב יותר. ככל שיש יותר אירועי עבר שמכבידים על האדם, הבוסט הזה משפיע רק לפרק זמן קצר. לכן חיזוק משאבים בפני עצמו לא מחליף טיפול, משתמשים בו או כהשלמה לטיפול על עבודת עבר, או כשיש לנו פרק זמן קצר במיוחד לפני התחרות ורוצים לעשות את זה בוסט לכיוון הצד השני. עוד פעם אני חוזרת ואומרת שמה שמשותף לכל הדוגמאות האלה זה שלא מסתפקים בשינוי מחשבות, אלא ממש מזהים את האירועים שיצרו את החסמים שכרגע מפרים לנו בספורט ומשלימים את העיבוד שלהם. ספציפית אני רוצה לכוון כאן, יש איזה טעות רווחת, אני כבר עוברת לדף של מיתוסים, אבל אחד הטעויות הרווחות זה שמחפשים מומחה לתחום מסוים במקום מומחה לדינמיקה מסוימת. אני אתן למשל דוגמה מתחום אחר, למשל חרדת טיסה. אז יש אנשים שיש להם חרדת טיסה בעקבות שהייתה להם איזו טיסה טראומטית עם כיסא אוויר, עובדים על החרדה הזאת, של, על האירוע הזה של הכיסא אוויר, והולכת החרדת טיסה. יש אנשים שמהטיסה הראשונה שהם נסעו, עוד לפני כל כיס אוויר, הייתה להם חרדה, זה בעצם חרדה שיושבת על מקומות מוקדמים יותר, שבאה לידי ביטוי בטיסה, הרי היא לא נוצרה בטיסה, היא מהרגע הראשון היא הייתה שם, אז צריך לזהות מה אותם מהמקומות ולהשלים את העיבוד שלהם. היה לי גם מטופל שסבל מחרדת טיסה, שהתחילה בעקבות זה שבמקרה הוא פגש במטוס את הבחור שהתעלל בו בפנימיה, הוא עלה בפרויקט נעלה, הוא עלה לבד, היה בחור שהתעלל בו, הוא פגש אותו על מטוס, האירוע הזה יצר צימוד בין חוויית הטיסה לחוויות החרדה שקשורות להתעללות, ונוצרה חרדת טיסה. וברגע שפונים למישהו שהוא לכאורה מומחה בחרדת טיסה, או יעשה סימולטור טיסה, זה פשוט מפספס, כי החרדת טיסה היא לא הבעיה, היא הסימפטום. אותו דבר גם בספורט. ללכת למישהו שמבין בספורט, אוקיי? אבל לא מבין באיך נוצרות בעיות מעבר, ואיך זה ממשיך להשפיע, והוא מסתפק רק בשינוי חשיבתי, התועלת תהיה חלקית. כלומר, ההמלצה שלי היא לבחור לא לפי המומחיות של השדה בו מתקיים הסימפטום, אלא לפי מומחיות בזיהוי של מה יכול לגרום לסימפטום ואיך אפשר להכחיד אותו. אחרת באמת אנשים יכולים להיות בסימולטורים של חרדת טיסה וזה לא יעזור בכלל, הרי גם ככה אנשים יודעים הגיונית שהטיסה זה יותר בטוח מנסיעה. פשוט החלק הקוגניטיבי עוזר בצורה מאוד מאוד חלקית
אם לא משלבים בו חלקים אחרים, וזה הבעיה העיקרית בפסיכולוגיה ספורט, שהיא קוגניטיבית בעיקרה. אז אני רוצה לעבור על כמה מיתוסים כלליים בנוגע לטיפול, שרלוונטיים כמובן גם לתחום הטיפול בספורט. אחד, זה מה שלא הורג אותך, מחשל אותך. אנשים אומרים שטוב, הפסדתי, בכיתי, הרגע הזה חזר אליי שוב ושוב, אבל אם זה לא הרג אותי, זה יחזק אותי, ממש לא בהכרח. זה מאוד קשור בדינמיקה. יש דברים שהתמודדנו איתם בהצלחה, והצלחנו להתמודד איתם ולקחנו את הלקחים, ואנחנו יוצאים מחוזקים מהם. ויש דברים שפשוט לקחו ממנו כל כך הרבה משאבים, שגם אם אנחנו נשארים עומדים על רגלינו, הדבר הבא, או הדבר שלאחריו, יכול להיות הקש שישבור את גב הגמל. ולא פעם נתקלתי באנשים שכאילו שרדו הפסד אחד, שרדו הפסד שני, והשלישי כבר זרק אותם לכיוון הפרישה, ולפעמים ממש חבל. אז לשים לב לזה. הנושא של הזמן יעשה את שלו זו פיקציה. מה שרלוונטי זה מה קורה בזמן הזה או מה יכול לקרות בזמן הזה. כמו שאמרתי, ברגע שזה נשמר לנו בזיכרון בצורה גולמית, לא משנה כמה זמן עבר, אפשר לראות אנשים כאמור אלומי קרב מלבנון שעברו עשרות שנים, והם יודעים שעברו עשרות שנים, וזה פשוט לא משנה דבר, כי מה שנשמר לנו בזיכרון בצורה גולמית פשוט נשמר בנפרד במוח שלנו מהזיכרון הכללי. העיקר הקשר עם המטפל, עוד מיתוס, ממש לא נכון. כמובן שכדאי שהמטפל לא יהיה סדיסט וכן יהיה מבין עניין, אבל אנחנו לא מגיעים לטיפול כדי שיהיה לנו קשר טוב עם מטפל, אנחנו מגיעים לטיפול כדי שיהיה לנו חיים טובים, וזה הקריטריון שלפיו צריך לבחור את הטיפול. אחד הדברים המצערים שאני רואה, אני רואה כל מיני אנשים סוחבים כל מיני סימפטומים וסבל מיותר, תחת הכותרת זה נורמלי. זה נורמלי שאני אהיה שרבור, זה נורמלי שאני ארצה לעזוב, זה נורמלי שאני ארצה להימנע מזה. ואני חושבת שהשאלה הרלוונטית שצריך לשאול זה לא מה נורמלי, אלא האם זה מקדם אותי או לא מקדם אותי, והאם זה הפיך או לא. כי אם זה לא מקדם אותי, ואם זה כן הפיך, אז לדעתי כדאי להפוך את זה, למרות שזה נורמלי. גם אם מישהו בעקבות פרידה מרגיש שהוא לא יכול יותר לחזור, סליחה, בעקבות הפסד, מרגיש שהוא לא יכול יותר לחזור למגרש, זה יכול להיות נורמלי. אין שום דבר לא נורמלי, למשל, בפרישה של אריק זאבי, אבל נורמלי זה לא השאלה הרלוונטית. כלומר, ברור שזה לא אבנורמליה, אבל אם זה משהו שעוצר אותך וזה הפיך, אז כדאי להפוך את זה. אגב, אני אנצל את ההזדמנות הזאת להגיד גם שהרבה פעמים, אני דיברתי מקודם שיש דברים על תחומי חיים אחרים שמשפיעים על הספורט, אבל יש גם הרבה דברים שפועלים בכיוון ההפוך. אני רואה איזה סוג של, לפעמים סוג של פרפקציוניסטים בקרב ספורטאים או ספורטאים לשעבר, למשל שחיינים, איזה סוג כזה של פרפקציוניזם או סוג כזה של אני לא טוב מספיק שהפסדים יכולים לצרוב, ואז מצבים בספורט יכולים להשפיע לשלילה על תחומי חיים אחרים, וגם בזה כדאי לסייע ואפשר לסייע, אז גם אם זה נורמלי זה לא מקדם וזה הפיך, אז כדאי לטפל בזה. איך מעשית זה עובד? הסברתי קודם לכן. אז קצת יותר על EMDR, פה אפשר לראות את הציטוט מתוך הספר ללא פרויד ללא פרויד, זה הספר שהריץ אותי ללמוד EMDR. ובאמת, כמו שאמרתי מקודם, רוב המטופלים הראשונים שטיפלתי בהם בספורט, זה לא הייתה סיבת הפנייה המקורית שלהם, הם פשוט הגיעו בגלל משבר כזה או אחר, בדרך כלל בעבודה או בחיי הנישואים, וברגע שהמשבר הזה חלף, והם ראו עד כמה EMDR יעילה בלזהות אירועים ולהשלים את העיבוד שלהם, אז נשאלתי על תחומים אחרים כמו ספורט, ובאמת המטופלים הראשונים שלי בתחום הספורט היו
גברים שהגיעו בעקבות משבר, ופשוט עבדנו על, על הנושא של לשפר הישגים בריצה לקראת מרתון, גם לשפר את המוכנות להתאמן באופן אינטנסיבי, וגם לשפר את הריצה עצמה. כמו שאמרתי, אם אחד מהם למשל הוא פחד שהוא לא יסיים מסלול ולא רק שהוא סיים אלא בין המקומות האחרים, עם מטופל אחר, שיפרנו הישגים במרתון ב-28 דקות, שזה שיפור ממש ממש משמעותי. כאמור, מחקרים מדברים גם על שיפור בהישגים ב-EMDR, בכל מה שקשור לרכיבת אופניים תחרותית. בנוגע לחובבני, לפעמים מספיק שתהיה איזה מין תאונת אופניים שפשוט מונעת מאדם לחזור ולרכב על אופניים, אני מדברת על מבוגרים, כן? וחבל, אפשר לעבוד על האירועים האלה והבן אדם יוכל לחזור לרכב ואפילו לעשות טריאטלון אם הוא ירצה. השיטה הזאת כאמור הגיעה במקור מתחום הטראומה, פותחה ב-87 לטיפול במצבי טראומה, שטיפולים פסיכולוגיים של שנים ועשרות שנים לא עזרו בהם דיים. המטופלים הראשונים היו נפגעי הלם קרב ונפגעות תקיפה מינית. מדברים על בין 80-90% החלמה מפוסט-טראומה תוך 5-12 שעות, זה מה ששורת המחקרים מראה. ובאמת כל התחום של EMDR בספורט צמח מאותה שיטת חשיבה של, לא רק שלי, גם של מטפלים בחו"ל, הנושא הרבה יותר מפותח בארצות הברית, של אם זה עוזר עד כדי כך במצבים כאלה קשים, מה זה יכול לעשות למצבים קלים יותר. ומניסיוני, מה שעוזר תוך מספר שעות במצבים קשים, עוזר תוך זמן קצר יותר למצבים קשים פחות, פשוט מזהים את האירועים הרלוונטיים, ואפשר להתחיל לרוץ אליהם. השיטה מוכרת כשיטה שהיא evidence-based, כלומר מוכחת מחקרית, על ידי ארגון הפסיכולוגים האמריקאי וארגון הפסיכיאטרים האמריקאי וגופי טיפול בינלאומיים נוספים. יש לנו גם פעילות מול חו"ל, בפרט ארצות הברית וקנדה, ושם הלוגו שלנו מדבר על proven, reliable, measurable ו-fast. proven, מוכח, כי זו שיטה שמוכחת מחקרית, לצערי רוב שיטות הטיפול אינן כאלו. reliable, כלומר אמינה, כל מי שמגיע לתחום הטיפול ב-EMDR, בגלל שהיא במקור פותחה לתחום הטראומה, ובישראל אנחנו בפיגור אחרי ארצות הברית, אז עדיין עיקר השימוש בה במגזר הציבורי, לא בכך הפרטי, הוא בתחום הטראומה. כדי ללמוד לטפל בה מלכתחילה, צריך להיות בדרך כלל בעל תואר שני בתחום טיפולי, פסיכולוג, עובד סוציאלי, פסיכיאטר, קרימינולוג קליני וכדומה, שהוא כבר מטפל ואצל לומדים בנוסף. כלומר שגם אם יש מצבים יותר קשים ומורכבים, אוקיי, ולפעמים בפציעות ספורט יש כאלו, אז מדובר במטפלים שיש להם את היכולת להתמודד עם זה, ולא בהכשרה מפוקפקת כזו או אחרת. אחד הדברים המאוד מעניינים ב-EMDR, שלדעתי ממש רלוונטי גם לתחום הספורט, זה ה-measurable, זה מדובר בשיטה שהיא מדידה. כלומר, יש פרמטרים למדוק שיפור, גם בתוך הפגישה וגם מחוץ לה. כלומר, זה לא איזה משהו כזה מורפל, שאפשר לדעת אם הוא עוזר או לא, וזה עניין סובייקטיבי, אלא ממש יש מדדים, גם לבדוק שיפור בתוך החדר וגם לבדוק שיפור מחוץ לחדר. לדעתי זה יתרון חשוב בטיפול פסיכולוגי ובכל טיפול, וכשהולכים לטיפול שאין לו את הפרמטר הזה, נמצאים בסכנת התברברות חמורה. וכמובן עוד משהו שמאוד רלוונטי גם לתחום הספורט, זה נושא של פאסט, זו שיטת הטיפול שנמצאה המהירה ביותר. במספר מחקרים היא נמצאה מהירה יותר מטיפול קוגניטיבי התנהגותי ומ-PE. כמובן שהיא מהירה יותר משיטות טיפול דינמיות, וכל דבר יותר מהיר משיטת טיפול דינמית. אז כמה דברים על השאלה שאני שומעת הכי הרבה במסגרת התפקיד שלי כמנכ"ל קליניקות מומחים בשיטת EMDR, וכל פעם שאני שומעת את זה נצבט לי קצת הלב, במיוחד מאנשים שהיו שני בטיפול לפני שהם שמעו ל-EMDR.
והשאלה היא איך לא שמעתי על זה קודם. כלומר, איך יכול להיות שיש משהו כזה שמוכח ומוכר ומהיר ויש עליו מחקר ולא שמעתי על זה קודם. לוקח הרבה זמן מששיטת טיפול מתפתחת עד שהיא מגיעה לקהל הרחב. הטיפול הקוגניטיבי התנהגותי שנחשב יחסית חדש בישראל בעצם קיים 40 שנה. גם כל התחום של NLP שנחשב עכשיו כזה יותר מתפתח בישראל קיים 40 שנה, EMDR קיימת 25 שנה. אני יכולה להגיד שגם אני לפני מספר שנים לא שמעתי על EMDR, לא בתואר השני, והתמחיתי בתחום הקליני ולא במחלקה הפסיכיאטית ולא במרפאה לבריאות הנפש. פשוט כי ישראל היא בפיגור אחרי מה שקורה בעולם, ובישראל במגזר הציבורי EMDR עדיין קשור בפרט לפוסט טראומה ולא לתחומים נוספים. כאמור, בעולם זה כבר שנים לא כך, ובעולם כבר קיימים מחקרים על שימוש, ובטח עבודות קליניות, על שימוש ב-EMDR לשיפור הישגים בספורט. וזה בעצם מה שאני עושה גם ברשת שלי, קליניקות מומחים בשיטת EMDR. בעצם המטפלים שלי זה מטפלים שמגיעים מתחום של המגזר הציבורי והטראומה, ופשוט שלפתי אותם משם ולימדתי אותם איך להשתמש ב-EMDR בסיבות פנייה נוספות. גם החלק שיותר קשור למצוקה כמו חרדה, דיכאון וטראומה שהיא לא פוסט-טראומה, אבל גם החלק השני שמאוד חשוב בפרט לנושא של ספורט, של הסרת חסמים פסיכולוגיים והתחום של פיק פרפורמנס. עכשיו, איך להגיע למטפל EMDR? הנקודה הזאת היא קריטית, כי אני פשוט מספרת בשפחי EMDR, ואז יש אנשים שהולכים ואומרים, אי, זה בדיוק כמו שאמרת, ויש אנשים שהולכים וזה ממש לא כמו שאמרתי, וההבדל כמובן הוא בסוג המטפל שבוחרים, כי EMDR היא לא מוצר אחיד ולא משהו טכני, אלא פסיכותרפיה, אז טיב המטפל קובע באופן ניכר את שיטת ההצלחה, ובפרט מהירות ההצלחה. אז איך בוחרים מטפל EMDR? זה הסטנדרטים שאני מציעה. רצוי שלב 2 לפחות, ב-EMDR שלב 1, שבו לומדים איך לטפל בסיבות פנייה ממוקדות, ספציפית יותר בסיבות פנייה של פוסט-טראומה. בשלב 2 לומדים דברים נרחבים יותר ולבנות תוכנית טיפול רחבה יותר. לצערי יש מעט מטפלים מוסמכים ב-EMDR בישראל, אבל זה לפחות לבחור מישהו שסיים את השלב השני של ההדרכה. הנקודה הבאה קריטית, אתם רוצים לטפל שיודע לטפל ב-EMDR כפסיכותרפיה ולא רק כלי. מניסיון, אלו שאני רואה טיפולים של מספר פגישות לבין טיפולים שמשלבים EMDR שמגיעים למרבה הזוועה בעיניי למספר שנים, זה בין מטפלים שיודעים להשתמש ב-EMDR כפסיכותרפיה, יודעים לבנות תוכנית טיפול כפסיכותרפיה, יודעים לטפל מאלף ועד תף בשיטת הפסיכותרפיה הזאת, לבין אלו שיודעים להשתמש ב-EMDR רק ככלי וכטכניקה בתור פעם ב, ואז לפעמים פשוט רואים טיפולים של שנים, אומנם שנים ספורות ולא עשרות שנים, כן תודה לאל, אבל עדיין הרבה פעמים אין צורך גם באותם שנים ספורות, וברגע שהיו פונים למישהו שיודע לטפל ב-EMDR כפסיכותרפיה ולא רק ככלי, פעמים רבות אפשר היה לסיים את זה בשבועות ספורים, או אם זה ממש מורכב בחודשים ספורים, אבל בכל מקרה לא, אין צורך לשנים ברוב המוחלט של המקרים. עוד נושא חשוב, אתם רוצים לטפל שלוקח הדרכות ספציפית על EMDR, לא הדרכות כלליות, אלא ספציפית על EMDR באופן רציף. ההמלצה שלי לפחות 10 בשנה. מי שלא לוקח הדרכות רציפות, או שהוא לא עושה מספיק EMDR כדי להצדיק את זה, שזה משהו שאני פחות ממליצה עליו, או שהוא עושה בלי שום פיקוח, שזה גם משהו שאני פחות ממליצה עליו, ומשתמש ב-EMDR באופן תדיר, כלומר מספר דו-ספרתי של שעות בחודש. אתם לא רוצים מישהו שמטפל ב-EMDR פעם ב, אלא מישהו שמשתמש ב-EMDR ושוחה בחומר. זה אגב הקריטריונים שלפיהם אני בוחרת מטפלים לרשת שלי. רק מטפלים שיש להם שלב 2 לפחות, שיודעים לטפל ב-EMDR כפסיכותרפיה ולא רק ככלי, וגם אני כמדריכה מוסמכת ב-EMDR מוודאת שזה מה שהם עושים ומדריכה אותם. הם כמובן לוקחים מדריכות ספציפית על EMDR באופן רציף,
אני המדריכה, ומשתמשים ב-EMDR באופן תדיר, כי באמת ההבדל בין מישהו שיודע את כל אלו, לוקח הדרכות, משתמש באופן תדיר, ויודע לעשות את EMDR של פסיכותרפיה, לבין מי שלא יכול להגיע להפרש של שנים. מניסיון אני ראיתי מצבים כאלו. אז שימו לב. מידע נוסף בשפה העברית אפשר למצוא באתר האינטרנט שלנו www.imdrexperts.co.il. אפשר תמיד להתקשר אלינו ל-1-770-9076 ולקבל שיחת ייעוץ ראשוני חינם עם אחד ממטפלי ה-MDR שלנו. מידע נוסף בשפה האנגלית יש בכתובת שמופיעה לפניכם. אני מפנה לאתר של www.imdrhub.org ויש שם תת אתר שעוסק במחקר. זה אגב אתר מאוד מעניין בפני עצמו, זה הזרוע המניטרית של פעילויות ה-EMDR בעולם. בעולם יש עשרות אלפי מטפלי EMDR ומיליוני אנשים טופלו כבר ב-EMDR ב-25 שנים לפחות שהשיטה הזאת קיימת, כולל אחרי 9-11, כולל אחרי אוקלאומה סיטי, כולל אחרי רצח בקולומביין, הוריקן קטרינה וגם מספר אסונות במזרח. למשל קראתי שיש אסונות במזרח אפשר לעשות אפילו ברגע ש-EMDR בעיקרון עושים אותו באופן פרטני, אבל לפעמים אפשר לעשות אותו קבוצתי עם כל האנשים עברו את אותה טראומה. ופשוט באסונות טבע במזרח פשוט מילאו בתי ספר ועשו למאות אנשים בבת אחת כל פעם. אז לדעתי בכל מקרה זה אתר מאוד מאוד מעניין. הסיבה שאני באמת מביאה את כל הדוגמאות אלו היא כפולה. אחת, הרי מתי מתבצע המחקר? ברגע שיש מימון וברגע שיש צורך. התחום שבו יש הכי הרבה מימון והכי הרבה צורך, זה באמת כל מה שקשור לטיפול בטראומה. כי בעצם מי שהרבה פעמים משלם על טיפול בטראומה, זה חברות ביטוח או ממשלות שרוצות הוכחות, ולכן יש כל כך הרבה מחקרים על EMDR וטיפול בטראומה. אז באופן טבעי חלק גדול מהדוגמאות מגיעות מתחום הזה, אבל כמו שאמרתי, לפי אותה צורת חשיבה שהנחתה אותי, אותה צורת חשיבה שמנחה מטפלים אחרים, בפרט בארצות הברית, אם זה עוזר כל כך טוב למצבים קשים, מה זה יעשה למצבים קלים? זה בדיוק מה שאנחנו רואים גם בעבודות הקליניות וגם במחקרים שעוסקים בשילוב של EMDR וספורט. אז תודה על הקשבתכם ולהתראות.